וואי, עומר, אתה... יצא לך לעבוד. תקשיב, לא משנה כמה רצתי הצבא, לשמור עליו פה. קשה. כי מה הנקודה? כי אתה יודע שהוא רק זורק מכל עמדה. הוא לא מפריע לי. תן לי אותו באחד על אחד, הוא לא יקלע. מגיעים עליי חסימות, עכשיו גם לא, אבל דור שמר מצוין, דור נתן לך לא עשה עבודה. ברגע שרפי עושה את הפיק, אז הוא עולה גבוה. זה יחד לפיק. אבל אין לי נשאר, הוא לא זרק. כן, כן. לא, זה פשוט... כן, פשוט לך הסיבה שקשה לעבור. לא משנה מי מנצח, לא משנה מי מנצח, אלא אנחנו מעלים מישהו שניתן לנו פתרון משחק. הייתי בטוח זה טעות שלי. שלוש. נרח. הרגש חזק. למה, שאול, למה? עד שיש לי עד זה טוב. אבל על הזמן, כל הכבוד. כן. בעיקרון משחק הבא כבר אפשר עד 12. בוא תחסום לי שאול. תחסום לי.
לא יקרה כזאת בחיים. חוץ! 3 או 2. לא מאמין. צעדים. צעדים. לא, צעדים. צעדים. קרה, דלוידה. היה פה דלוידה. יכלת להגיע עד... עשית אחד, אחד, שתיים. עד לא, לא, רק לא. לא, זה לא עד יד, זה צעדת שלושתיים. אתה זוכר? צעדת שלושתיים. כמה? 3-6 לנו. עלה! עלה! וואו! עם מלא, תן לי פינה. יופי רפי! גיא, מעולם לא עלית לזריקה ולא חשבת שהיא תיכנס. מעולם לא זרקת וחשבת שתחטיא. רק נתן שלושה. קפץ עוד פעם התקפה. שם פשוט מנצח. אני לא כל השלושה. כמה מגיע לרפי לנצח. לא. 8-7 היה לנו. שקולע? כן. שמאל שלומי. טק, על הבמה. התקפה האחרונה! מה נכון? אסור להזיז רגליים בכלל, אסור להזיז ידיים בכלל, אסור להזיז את הגוף בכלל, חסימת הדבר הבא. כן, המון, אל תזיז. ברגע שזזת זה חסימת. אבל לא הייתי לצפיה. מוטי, אם שלומי היה זז לכיוון של רפי והוא היה זז גם, תוקף. ברגע ששלומי עוד לא זז, הוא יכול לשפר את העמדה שלו. שלומי יתחיל לזוז, אופנסיב. אין פה אצלנו שאף אחד לא עושה. לא, עכשיו נגיד שלומי עוד לא זז, עד ששלומי לא נתקע לרחת ומעניסה לעבור אותה, זה לא אופנסיב. מדובר במטורף. שומעים? וואו, עבר 10:30, התקפה האחרונה. התקפה האחרונה.
גיים. למי אנחנו? 1, 2, גיא 3 ו...